צ'רלי צ'פלין, הלך וראה ציפור ענקית, ואז הוא רקד איתה. ואז דליל הלך לו, ואכל אותו. אמא עוד זהנו מסעודה, והם אכלו ואכלו ואכלו, ופתאום אז הם נהפכו להיות סלט פרות, ואכלו אותם, והם נגמרו. היה נסיכה שאהבה כל הזמן לשתות וכל הזמן שירת ציורים, ואז קרה נס ובסוף כולם נעלמו. בסוף desperté pensando en ti y en mi reloj todas las horas vi pasar ¿por qué te vas? Todas las promesas de mi amor se irán.